זה שאתה נופל במלחמה, סימן שנאבקים איתך. נאבקים איתך, סימן שאתה פונקציה. סימן שיש על מה להיאבק. סימן שאתה עוד שווה משהו יפה. אני מעידות האלו בשדה הקרב, על מה אתה לקבל צלש בשדה הקרב? אני לא מקבל צלש. אני לא בדרך כלל מקבל צלש. צלש מקבל על זה, בדרך כלל, שמשמור שהוא היה בשדה הקרב, וכולם נפצעו, או נהרגו חס שלום. והוא נפצע גם כן, נמשיך הלאה, שדה הקרב. הוא נפצע קשה פעמים ונמשיך הלאה. עד שבא לו בניאורך ניסי איזה משהו שיציל אותו בצורה לא רגילה. זאת אומרת, אני לא קורא את הצלש. את הצלש הזה שמשיך בשדה הקרב פצוע. הוא נפצע, פגעו בו קשה, ממשיך הלאה, לא ויתר. זה הצלש! זה הציון לשבח! מלכות הדערה, כן, מלכות הדרכיה. גם למעלה אותו דבר זה קורה, מה אתה חושב? אותו דבר זה נעשה למעלה גם כן. על מה אתה מקבל ציון לשבח? על זה שהכל הולך לך יפה מתקדם ואין מעידות? על זה שלמרות המעידות אתה ממשיך? פה הצלש! אתה פונקציה, אז נלחמים איתך! יש מעידות, אתה ממשיך הלאה! אני מקבל את הצלש! אני מקבל ציון לשבח! כשנותנים לך סיידך, אתה ממשיך הלאה! זה מה שאתה שווה! זה מה יותר שאתה שווה! כי אתה לא מוכן לוותר! ודאי שזה זה, ודאי שיש פה נפצעים בשדה הקרב! ודאי! וכי ודאי אם זה יש פה שדה קרב, יש גם עבדות, אתה שמשמור! וכי יש חלק? אין כזה מחלק! עולה ומתעלה, עולה ומתעלה וזהו זה ומשיך הלאה, אז הכל נגמר מהר. אם הכל היה נוסע חלק והם מתקרבים בלי מעילות בדרך ובלי נפילות, אז היינו עוברים קורס מוזור הזה אדמורים, תוך שבועיים היינו כולם אדמורים פה. זה היה קורס מוזור הזה אדמורים, אבל זה לא עובד ככה. זה לוקח, זה הרבה זמן יש אדמור וצריך לשמוע עוד קורס ועוד קורס ועוד כל מיני מהלכים. פעם השיעור הזה, פעם הכיוון הזה, פעם מכיוון המקווה והכיוון שלי, פעם מכיוון השגחה פרטית, ופעם השיעור מפה, פעם השיעור שם, ותשאר פה בשיעורים, זה עוד קורס ועוד קורס, ולאט לאט, אתה משתפץ יותר, ומשתפץ יותר, ולאט לומד יותר את הכללים, ונהיה יותר לוחם ולוחם יותר, כבר יצא לשים בדרך, ויש מעידות, ממשיך הלאה ולא מתר, ואתה זוכה ומתקדם, ונמחקים דברים, ואתה זוכה, זוכה את השגחה פרטית, וזוכה תיקון הברית, זוכה לעוד ישועות והרחבות, וככה ברבות הזמן אדם זוכה וזוכה, וסייעת שמיים זכות הצדיקים, זוכים לקבלות השגחה נפלאה, שאדם זוכה השגחה פרטית תהיה שירה ויוצא מן הטבע. וזה תיקון הברית בשלמות, שהוא בהשגחה פרטית מבוקר עד לילה, והוא מרגיש אותה בחוש. אז זה הסימן שאם דיידיות הולך איתו כל הזמן, הוא ראוי לניסים כל הזמן. למה הוא ראוי לניסים? השגחה פרטית זה ניסים! ניסים נשארים מידת יסוד! זאת אומרת, אם נמשכים אליך ניסים, סימן שתתיינת את הברית. זאת אומרת, סיכן את הברית אם משלחים עליך ניסים. זאת אומרת, אתה הלך בהשגרה פרטית אם משלחים עליך ניסים, זה בהכרח שתיקן את הברית. בהכרח שנמחקו פה הדברים. איך זה יכול להיות? אמרתכם מבדילו ביני וביניכם, אומר הנביא, נמחקו האבונות. אז אתה חובר לשם ברך. כי מה זה קדושה? להיות קדוש וטהור. מה זה קדושה? מה זה המילה קדושה? קדוש וטהור. מה זה קדושה? להקדיש דבר, מה זה להקדיש דבר? להקדיש דבר. להפריש את הדבר הזה, לכבוד מישהו. הקדוש ברוך הוא אין סוף. להפריש את האדם מהעולם הזה לכבוד השם יתברך, זה נקרא קדושה. כמה שאתה יותר מתקרב לשם יתברך, הוא יעשה יותר קדוש. זה הכל. מופרש מהעולם הזה נקרא יותר קדוש. מה פירוש? הדי שתוכנים אותנו, תוכנים, הדי כתב, אדם ממשיך הלאה, מתחזק אמונה פרטית, אמונה ואמונה אמונה משגחה, הידי זה הוא נעשה יותר קדוש. זה לא אומר שבגלל זה הוא ילך עם הנגר, ילך בצורה כזאת, זאת אומרת, הוא מכובד בצורה כזאת. איך עוד סתם פשטו בדיוק? אבל בתוכו העולם הזה, אבל הוא חי שהעולם, הוא הביל את העולם הזה בעיניו. הוא נראה את הדבר, לא בדיוק, אותה לבוש בדיוק, אותו דבר. אבל לפנים הוא הביל את העולם הזה לגמרי. זה נקרא קדושה. זה נקרא מחובר, השם יתברך, זה נקרא תיקון הברית, זה נקרא השגחה פרטית, זה נקרא שהידיעות מאיר עליו, זה נקרא ספירת יסוד מתוקנת, זה נקרא שנמחקו הפגמים, זה נקרא שהוא ראוי לניסים, זה נקרא שההשגחה הזאת הולכת איתו ישירות, ומעפים כל הדברים, ונפתחים צינורות, ונפתח בהם משכות ישועות, נמשך סייעת דשמיא, והכל מתאפר לטובה, וזוכה לכל מיני הרחבות ישועות, נזכה כולנו גם כן, סייעת דשמיא, לתיקון כזה של תיקון השלם, ולהשגחה פרטית, ולישועות גדולות, וכל הרווקים והרווקות יזכו לזיווגים הגונים, וכל מי צריך פה פרנסה ופרנסה בנקל, מי צריך רפואה שלמה, רפואה שלמה, מי צריך זרע שקיימה, זרע שקיימה, ואני צריך ישועות והגיעות שעות הרחבות, וזכה כולנו תיקון השלם, ולביאת משך תזכה נוגע כבר מאמן.